למדתי ממך שלהיות בעל חיים על הכוכב הזה זה די מבאס. ממש. ואתה יודע מה הכי מבאס? שזה אפילו לא מצחיק. נכון. אף אחד לא מבין מה זה הגיהנום הזה, מה אכפת להם. אבל למדתי ממך שיש מי שנלחם בשבילם. ושיש אנשים שחושבים גם על אחרים, ולא רק על עצמם. ויכולים להקדיש את החיים שלהם למען אלה שלא יכולים לדבר. ואני רוצה לקחת ממך את זה, את החמלה שלך לאחר, למי שלא יכול לשמור על עצמו. ואת זה אין בכוכב שלנו בכלל. אז כדאי שתישארי פה ותמשיכי לעשות את מה שאת עושה. וזהו, ואני אוהב אותך על זה ועל כל המסביב. זיגוש, תודה רבה לך, על הכל, ממש. תודה לך, אתה למדתי ממך לא מעט.